פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת פנחס, היא הפרשה הראשונה מתוך תלתא דפורענותא שיהיה לנו בעזרת השם בשלושת השבועות הקרובים. פנחס, מטות מסעי ודברים, לאחר מכן מגיעים שיבא דנחמתא. בפרשה הזאת פותחת הפרשה בשכר ששילם הקדוש ברוך הוא לפנחס בן אלעזר על מעשה הקנאות שהוא עשה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, וקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו, ויכפר על בני ישראל. מעשה הקנאות מופיע בפרשת שבוע שעבר, בפרשת פנחס, סליחה, בפרשת בלק. שם נאמר, וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקם מתוך העדה, ויקח רומח בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה על קובתה, ותייצר המגפה מעל בני ישראל, והיו המתים במגפה 24,000. כל מי שקורא את הדברים האלה שואל את עצמו שאלה, למה התורה את המעשה עצמו היא כותבת בפרשת בלק, ואת השכר היא כותבת בפרשת פנחס? למה אי אפשר לכתוב אותם בחד המחתא, שיכתבו את הכל בפרשה אחת, גם את המעשה יכתבו אותו פרשת בלק, וגם את השכר בפרשת בלק, או גם את המעשה וגם את השכר בפרשת פנחס? בכל אופן, מי שראה לחלק את הפרשיות, חילק אותם, וחילק אותם בצורה כזו שהמעשה נמצא בפרשת בלק והשכר נמצא בפרשת פנחס. השאלה היא למה. שאלה נוספת שאנחנו צריכים לברר בסייעתא דשמיא, רש"י בתחילת הפרשה מביא את דברי חז"ל, למה התורה מייחסת את פנחס. התורה כותבת בפרשת השבוע, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, וחז"ל שואלים למה הוא צריך לייחס אותו, מה היחס הזה? הרי לכאורה כולם יודעים שזה השם שלו. פרשת שבוע שעבר, פרשת בלק, כתוב וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ויקם מתוך העדה. כבר שם כתוב שהוא היה בן אהרון הכהן, אז מה יתחדש לך? למה התורה צריכה לחזור ולייחס את פנחס בן אלעזר? מביא רש"י דברי חז"ל, משום שהיו השבטים מבזים אותו. השבטים ביזו את פנחס על המעשה שהוא עשה, והיו מכנים אותו בכינוי גנאי. מה הכינוי גנאי שהם היו מכנים אותו? הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי עמו עגלים לעבודה זרה והרג נפי שבט מישראל, בא הכתוב ויחסו אחר אהרון. השבטים היו מבזים אותו והיו מכנים אותו בכינוי גנאי. היו מכנים אותו בשם בן פוטי. הגמרא אומרת שהוא לקח לו מבנות פוטיאל, וחז"ל שואלים מה זה פוטיאל, מביאים חז"ל תשובה, הוא היה מצד יתרו ומצד יוסף, מצד יתרו הוא שהסבא שלו פיתם עגלים לעבודה זרה, ומצד יוסף שהוא פטפט ביצרו ועמד בניסיון של אשת פוטיפר, אז היו מכנים אותו בכינוי גנאי ואומרים לו, וראו בן פוטי זה שפיתם אבי עמו עגלים לעבודה זרה. השאלה הראשונה שנשאלת היא, למה היו צריכים לגנות אותו? לכאורה עשה פנחס מעשה שכולם ראו שהמעשה הזה בלם את המגפה, והמגפה נעצרה. אלמלא המעשה, המגפה הייתה נמשכת. רואים בן אדם שעושה מעשה ועוצר את המגפה, בגלל זה אתה מכנה אותו בשם ראו בן פוטי זה? דבר נוסף שהשאלה שמתבקשת מאליה, מה זה משנה אם הסבא שלו עבד עבודה זרה או לא עבודה זרה? למה זה רלוונטי לכאן? תבחון את השאלה לגופה, המעשה שלו חיובי או המעשה שלו שלילי? תבדוק את המעשה עצמו. אם המעשה הוא חיובי, אז מה זה משנה אם הסבא שלו עובד עבודה זרה או לא עובדה עבודה זרה? ואם המעשה הוא שלילי, אז גם אם האבא שלו משה רבינו, אתה צריך למחות על הדברים. מה זה משנה אם הסבא היה עובד עבודה זרה או לא היה עובד? למה זה רלוונטי כאן? רואים שעם ישראל מאוד כעס על זה שפנחס עשה את המעשה הזה, ומכנים אותו, הם אומרים לו שהמעשה הזה יונק מהסבא, שהסבא היה עובד עבודה זרה. אבל לכאורה הם לא מחו על גופו של מעשה. המעשה הוא מעשה חיובי, אז מה נפקא מינה אם הסבא שלו כן עובד עבודה זרה או לא עובד עבודה זרה?
שאלה נוספת שנשאלת ללומדי הדף היומי, ודאי שזו שאלה שמיד צעצה, בגלל שלא מזמן למדו בדף היומי במסכת בבא מציע, באיסור של הונאת דברים, אומרת הגמרא, אסור לומר לגר, זכור מעשה אבותיך. אסור להגיד לגר, אתה הסבא שלך היה כזה וכזה, אבא שלך היה כזה וכזה, אתה היית כזה וכזה. באיסור הונאת דברים זה לאו בתורה. אז איך מותר לבוא לפנחס ולהגיד לו שהוא בן גרים ולומר לו מילה כזאת, הסבא שלך היה עובד עבודה זרה? שאלה נוספת שעומדים רבותינו ושואלים, הקדוש ברוך הוא כמעט וחילה את עם ישראל בעקבות המעשה הזה. כך כתוב, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. הקדוש ברוך הוא אמר בפני כילוי של עם ישראל בעקבות המעשה הזה. והשאלה שנשאלת היא, מה יש במעשה הזה שמחייב כילוי? הרי לכאורה המעשה הזה, בשיטים היה לך גם עבודה זרה. בשיטים גם אנשים עבדו לבעל פאור כדי לעשות את העבירה של הזנות. כאן, זמרי בן סלו עשה רק מעשה של זנות, בלי עבודה של עבודה זרה. למה הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את עם ישראל בעקבות המעשה הזה של זמרי בן סלו? והקדוש ברוך הוא משלם שכר לפנחס, והשכר שהוא משלם לפנחס מחולק לשני חלקים. א', הוא נותן לו חיים נצחיים, הוא נותן לו את בריתי שלום, כותב הספורנו, בריתי שלום ממלאך המוות. הקדוש ברוך הוא נותן לו ברית שלום, כותב הספורנו, הוא יזכה לחיי נצח, זה דבר ראשון. ודבר שני, הוא נותן לו כהונת עולם. מה זה כהונת עולם? כותב את הילקוט שמעוני, מביא את זה אבן עזרא בקיצור, בילקוט שמעוני זה מופיע באריכות. שילם לו הקדוש ברוך הוא לפנחס שהוא נתכהן בעקבות המעשה הזה. לשיטה זו שלא נתכהן פנחס עד שהרגו לזמרי, אז הוא זכה לכהונה בעקבות המעשה הזה. דבר נוסף שהוא זכה, 18 כהנים גדולים בבית ראשון, בסך הכל היו 18, כך אומרת הגמרא במסכת יומא, 18 כהנים גדולים היו מצאצאיו של פנחס, ובבית שני 80 מתוך 300 היו מצאצאיו של פנחס. למרות שבבית שני זה לא כל כך גדולה, בגלל שבבית שני, חוץ מארבעה כהנים שהחזיקו ביחד 141 שנים, השאר בקושי החזיקו שנה אחת, בקושי. כך אומרת הגמרא, כך הגמרא עושה חשבון, ארבעה כהנים החזיקו 141 שנה מתוך 420, נשאר לך שם 279 שנים על 296 כהנים. אז לכאורה בקושי מלכו שנה או חצי שנה כל אחד ואחד. אומר הילקוט שמעוני, בבית ראשון 18 כהנים גדולים היו של פנחס, בסך הכל היו 18 וכולם משל פנחס, ובבית שני 80 מתוך 300 היו שלו. לא, אתה מדבר איתי בבית ראשון 18 על 410 שנים. נו, אז כמה? 410 שנים לחלק ל-18. אז יש לך כל אחד, 25 שנה, קצת יותר מ-25 שנה. זה בסדר. זה סביר. אתה מחלק איתי 296 כהנים על 280 שנה, זה כלום לא. טוב, בספר מי זהב, הוא שואל מה זה השכר הזה שהקדוש ברוך הוא שילם לו, והוא אומר, היות ופנחס בן אלעזר, במעשה הזה של הריגת זמרי בן סלו מנה שלוש עבירות, ולשלושת העבירות החמורות היה כאן גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. כתוב, ויחל העם לזנות, זו הגילוי עריות, וישתחוו לאלוהיהם, זו עבודה זרה, ויחרף השם, והקדוש ברוך הוא רצה לחלות אותם, אז היה כאן שפיכות דמים, הקדוש ברוך הוא היה מחלה את עם ישראל. ועקבות מעשה הקנאות, כותב הספר מי זהב, מנה פנחס את שלושת העבירות הללו, גם הזנות פסקה, גם העבודה זרה פסקה, וגם הקדוש ברוך הוא לא חילה את עם ישראל. לכן הוא שילם לו שלושה דברים. בראש ובראשונה הוא נתן לו קדושת הכהונה. קדושת הכהונה, כל מקום שאתה מוצא קדושה, אומרת הגמרא, מי שגודר את עצמו מן הערווה נקרא קדוש, כך כתוב במדרש, דברי רבי יהודה בן פזי. אמר רבי יהודה בן פזי, כל מי שגודר את עצמו מן הערווה נקרא קדוש. והיות בפנחס הצליח לגדור את עם ישראל מן הערווה, זו הקדושה שהוא קיבל. וכנגד העבודה זרה שהוא מנה בבעל פאור, הוא קיבל את העבודה בבית המקדש, וזכה ש98 כהנים גדולים היו מצאצאיו. על זה שהוא מנה שפיכות דמים, שהקדוש ברוך הוא לא חילה את עם ישראל, הוא שילם לו בחיי נצח. כנגד מה שהוא מנה שפיכות דמים מעם ישראל,
הוא שילם לו בחיי נצח. בספר אור גדליה של הגאון רב גדליה שור, זכר צדיק לברכה, הוא מביא את דברי הגמרא בסנהדרין פ"ב עמוד ב', אומרת הגמרא, וראויה כפרה זו שתהיה מכפרת והולכת לעולם. מה פירוש הדבר מכפרת והולכת לעולם? הוא מביא את דברי הצופנת פענח, שהצופנת פענח מביא את דברי הגמרא במסכת סנהדרין, שבשעה שאדם הורג בן אדם אחר, תובעים ממנו לא רק את דם הנרצח, תובעים ממנו את דמו ודם זריותיו, כך אומרת המשנה, שנאמר, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. שואלים חז"ל, למה נאמר כל דמי אחיך, כל דם אחיך, זה רק בן אדם אחד? אומרת המשנה, נתבע האדם, כשהוא רוצח מישהו, לא רק על דמו של הנרצח, אלא דמו ודם זריותיו. כותב הספר אור גדליה רעיון נפלא שמופיע ברב צדוק הכהן בספרו רסיסי לילה באות וב. שם עומד רבי צדוק הכהן מלובלין לבאר שהשכר שמשלם הקדוש ברוך הוא על מצוות הוא בדיוק להפך מההיגיון. למשל, אומר רב צדוק, כתוב בגמרא במסכת תענית, מי שנותן צדקה מתעשר, והקדוש ברוך הוא מבקש מעם ישראל, ובחנוני נא בזאת, אדם הנותן צדקה, הסגולה של הצדקה זה בדיוק ההפך ההיגיון. אתה מוציא מהכיס שלך כסף, מוציא, יש לך בכיס 100,000 שקל, ואתה מוציא את זה לצדקה. לכאורה, חסר לך בכיס, איך יכול להיות שזה יחזור בחזרה? הרי המשכורת היא אותה משכורת, 10,000 שקל שאתה מקבל לחודש זה אותו משכורת, לא עומד להשתנות שום דבר, איך פתאום יחזור בחזרה 100,000 שקל? אומר הקדוש ברוך הוא, ובחנוני נא בזאת, בוא תבחון אותי. תן 100,000 שקל ותראה שזה חוזר, איך? תשאיר לי את העבודה. ההפך מההיגיון שהבן אדם מבין, זה השכר שהקדוש ברוך הוא משלם. הוא מביא את דברי החז"ל בגמרא במסכת שבת קי"ט, אומרת הגמרא, מפני מה עשירים שבחוץ לארץ, במה הם זוכים לעשירות? אומרת הגמרא, בגלל שהם שומרים שבת. מה השכר שהקדוש ברוך הוא משלם עשירות על שמירת שבת? מה ההיגיון שהעשירות באה על שמירת שבת? מה זה? אם אדם נוציא כסף, הוצאת כסף, אתה מקבל כסף. מה קשור שבת לנושא של עשירות? הוא מביא תשובה נפלאה. במדרש איכה כתוב שהעשירים שבחוץ לארץ סובלים מאומות העולם. הגויים באומות העולם צוחקים עליהם שהם סוגרים את הביזנס בשבת. עושים הם צחוק. שביעית מימות השבוע אתם סגורים? איך אתם רוצים לעשות עסקים אם שבוע, יום אחד בשבוע אתם לא עובדים? אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שאני אראה להם שהם לא מפסידים מזה שזה סגור יום אחד בשבוע, אני אוכיח להם שיקבלו עשירות על זה שיום אחד בשבוע העסק סגור. לא רק שיקבלו שכר, לא רק שיקבלו את השכר על המעשה הזה שהם עשו, שבשבת הם סגרו את העסקים שלהם, הם יזכו בעזרת השם על ידי זה לשכר נוסף, והשכר הנוסף שיקבלו עשירות. אומר הספר צדוק הכהן מלובלין, על פי זה תבין, מדוע מי שמענג את השבת ומוציא כסף על השבת, הקדוש ברוך הוא עוד מחזיר לו שכר על זה. ממשיך רב צדוק הכהן מלובלין ומוכיח שהשכר הוא הפך ההיגיון. בפרשת ראה אומרת התורה במצוות עיר הנידחת, שמוציאים להורג את כל יושבי עיר הנידחת. כל יושבי עיר הנידחת מוצאים להורג. כותב האור החיים הקדוש, ברגע שבן אדם רוצח הוא הופך להיות אכזרי בטבע. הוא כותב שהוא פגש אנשים, כך כותב האור החיים הקדוש, השבוע היה יום הדילולא דילי, הוא פגש אנשים שהם רוצחים במצוות המלך, כך הוא כותב שם בספר. פגשתי תליינים שהעבודה שלהם זה להוציא להורג, והם מחכים בצמאון מתי יבוא לידם אנשים כדי לרצוח אותם. כך הוא פגש ישמעאלים. הם מחכים בצמאון מתי כבר יזכו סוף סוף שיהיה להם בן אדם לרצוח. להבדיל, אמר לי פעם יהודי שעובד בחבר קדישא, אומר שיום בלי עבודה אצלו זה יום מת. הוא אומר ככה, אומר, יש עבודה, זה יום חי. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל כך כותב האור חיים הקדוש, שאותם אנשים שמוציאים להורג, במצב הזה שהוא מוציא להורג, הוא צמא, נוצר לו צמאון לדם. כך כותב האור חיים הקדוש. מה התורה ואומרת לך? אתה הולך ורוצח כל תושבי העיר, אתה לכאורה זה מוליד בך תאווה של רציחה, תאווה של אכזריות,
מבטיח לך הקדוש ברוך הוא לא רק שלא תפסיד, או תקבל שכר יותר גדול. ומה השכר שתקבל? ונתן לך רחמים וריחמך. הקדוש ברוך הוא יגביר בך את מידת הרחמים. לאחר הדברים האלה, אומר האור גדליה, לאור הדברים של רב צדוק יוקיי מלובלין, עכשיו תבין את השכר שקיבל פנחס. פנחס לכאורה עשה כאן מעשה של קיצור ימים ושנים. הוא לקח את זמרי בן סלו והרג אותו. לכאורה הוא צריך להתאבה על כך שהוא לקח את דמו ודם זריותיו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בדיוק להפך, אתה קיצרת ימים, אתה תקבל אריכות ימים. כי השכר שהקדוש ברוך הוא משלם הוא בדיוק להפך ממה שהמחשבה שלנו. אתה מוציא כסף לצדקה, אתה נהיה עשיר. אתה סוגר את החנות בשבת, תקבל משכורת כפולה. כל דבר זה ההפך של ההיגיון. אותו דבר בן אדם שמקצר ימים על פי הלכה, זוכה שהקדוש ברוך הוא משלם לו באריכות ימים. בזוהר הקדוש, בפרשת השבוע, אומר הזוהר הקדוש, שלאחר שהרג פנחס בן אלעזר את זמרי בן סלו, באו בני שמעון להרוג את פנחס. כל שבט שמעון בא להרוג אותו, ופרחה נשמתו של פנחס. אז עוד לא היה מדבקות שמבשרות שאמור לבוא את כיף לב, אז פשוט פרחה נשמתו, והוא פשוט יצא לו הנשמה. אז איך הוא חזר לחיים? כותב הזוהר הקדוש שהנשמה של נדב ואביהו הסתובבה בעולם וחיפשה תיקון, והיא מצאה את התיקון שלה בנשמה של פנחס. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה הקשר? מה הקשר שדווקא בנשמה של פנחס נרמסו נדב ואביהו? מצאתי רעיון נפלא בספר שירת דוד לבאר את הדברים, ונקדים רק הקדמה קצרה. בגמרא במסכת סנהדרין דף פ"ב, פ"ב עמוד ב', אומרת הגמרא שזמרי בן סלו הגיע למשה רבינו ושאל אותו, אז כוסבי בצור. כוסבי בצור הייתה בליתו של אחד ממלכי מדיין. הוא בא למשה רבינו, תפסה בבלוריתה ואומר למשה, זו מותרת או אסורה? מותר לי להתחתן עם האישה הזאת או אסור לי? ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? נתעלמה ממנו ההלכה. משה רבינו לא ידע את ההלכה. גאו כולם בבכייה, והיינו דכתיב, והמה בוכים פתח אוהל מועד. מיד אומרת הגמרא, וירא פנחס בן אלעזר, שואל את הגמרא, מה ראה? אמר רב, ראה מעשה ונזכר הלכה. ותשמעו את הנוסח של הגמרא. אמר לו, אומר פנחס למשה, אחי אבי אבא, לוקח למידתני ברידתך מן הר סיני, הבועלת הכותית, קנאים פוגעים לו? אמר לו, קריינא דאיגרת אי ולהב פרוונקה. הגמרא הזאת היא פלא עצום, והר"ן שואל עליה במסכת סנהדרין שתי שאלות על המקום. ההלכה היא שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו, זה הלכה ואין מורים כן. אם יבוא בן אדם וישאל שאלה, הוא יבוא לבית הדין, וישאל כבוד הרב, ראיתי אדם שבועל הרמית, מותר להרוג או אסור להרוג? הרב אומר לו, אסור להרוג. תחזור בחזרה, לך לישון. ההלכה שבועל הרמית קנאים פוגעים בו זה רק ברגע שלבך תוסס לאהבת השם, אתה כל כך מתרגז מהמעשה הנבלה הזה שיהודי מתחתן עם גוי ועושה מעשה מיידית. אם אדם רואה שסותרים את אבא שלו, נותנים סתירה לאבא שלו, והוא לא מגיב מיידית, זה סימן שכבודו של אבא לא אכפת לו. אם הוא הולך לשאול, רגע, אני רוצה לדעת, למה הרבדת לאבא שלי? אם הוא מתחיל לשאול שאלות, זה כבר לא שווה כלום. באותו רגע על המקום, אם הוא מכניס סתירה על המקום, זה מוכיח שהוא אוהב את אבא שלו. בן אדם שרואה שסותרים לו אור של הקדוש ברוך הוא, בן אדם הולך ונושא גויה, והוא מגיב על המקום, זה קנאי אמיתי. אם הוא כבר בא לשאול, זה סימן שלא מקנה קנאת השם, זה לא כל כך חשוב לו. באים חז"ל ואומרים לנו, אבל אם הוא בא לשאול, לא מורים לו לעשות את זה. שואל הר"ן במקום, אז למה בא פנחס לשאול? פנחס בא למשה רבנו לשאול, למדתנו ברידתך מן ההר, הבועל הרמית קנאים פוגעים בו, מה אתה בא לשאול? אותו בן שהוא אמר, ירידתך מן ההר, הוא אמר שזו הלכה ואין מורים כן, אז מה אתה בא לשאול? ממשיך הר"ן ושואל, ומה משה רבנו עונה לו? מה הוא אומר לו, קריינא דאיגרתא איהו לבי פרוונקה? זו הרי הלכה ואין מורים כן. אסור למשה רבינו לומר את זה. למה הוא אומר לו את ההלכה הזאת? ואני רוצה להוסיף שאלה ולשאול. הוא לא זכר איך קוראים לדוד שלו? אחי אבי אבא.
אתה לא יכול להגיד לו משה רבי, משה רבנו, אדוננו משה, אחי אבי אבא. מה זה התואר הזה? ממתי צריכים לקרוא לו אחי אבי אבא? תקרא לו ישר בשם שלו. מה השם הזה אחי אבי אבא? טוב, כדי להבין את יסודם של דברים, נקדים הקדמה קצרה. ההקדמה הקצרה הזאת, אנחנו נזקקים לדברי גמרא במסכת סוטה. שם דנים רבותינו בשאלה אחרת. כדי להבין מה הגמרא דנה, נקדים כשאלה קצרה במסכת, פה בפרשה שלנו, פרשת פנחס. השאלה שנשאלת היא, אם ההלכה הזאת של קנאים פוגעים בו נשתכחה מעם ישראל ופנחס זכה לגלות אותה, בסדר גמור. אבל לכאורה, כשמגיע זמרי בן סלו ומתחצף בפני משה רבינו ושואל את משה רבינו, תגיד, זו מותרת או אסורה? ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? כזה חוצפה, ואף אחד לא מגיב. תארו לעצמכם שבאים לגדול הדור וכולם נמצאים מסביב, ואחד בא לשאול אותו, תגיד, מותר או אסור? ואם תגיד אסור, למה אתה עושה את זה? אם זה היה אדמור עם חסידים, הוא היה נשאר בלי שיניים. אין לו שן אחת, או שהוא לא היה נשאר. אני אומר, בצד הטוב, הוא היה נשאר בלי שיניים. אף אחד לא אומר כלום. שומעים מה מדברים עם משה רבינו, אף אחד לא פותח את הפה, בלי קנאים לא פוגעים בו. איך אתה מתחצה בפני משה? ועל זה שום דבר לא, זה בסדר גמור, שאת משה, תגיד לי, אם ככה, אז איך אתה עושה את זה? כולם עומדים, מסתבלים, מסלוקחים תמונות, הם היו ליד הרבה, אבל לא עושים כלום. מה זה? כדי להבין את יסודם של דברים, יש גמרא במסכת סוטה, שהגמרא במסכת סוטה נותנת לנו הבנה חדשה להבין מה כתוב כאן. בגמרא במסכת סוטה כתוב שבשעה שהבנים של יעקב אבינו לקחו את יעקב לקבורה, הם עם יוסף, הנכדים, הנינים, כולם באים לחברון, מגיעים למערת המכפלה, מתחילים לחפור את הקבר, מגיע עשיו, אומר, רבותיי, יש צו הפסקה מנהלי, הוא לא מרשה להמשיך לחפור, לא חופרים את הקבר. מה קרה? אומר, זה שלי. אבא יצחק קבור פה, יש עוד שתי מקומות, יעקב אחד, אני אחד. הוא קבר את לאה, בעיה שלו. אני, זה מקום הקבורה שלי, אף אחד לא יקבר פה. אמרו לו, לא נכון, אבא אמר שהוא קנה את זה ממך. הוא בא מלבן, עשה הרימה גדולה של כל הכסף, חתם עסקה איתך, שמחרת לו את החלקה מערת המכפלה. לא מחר שום דבר, לא מחרתי שום דבר, אתם אומרים. אבא אמר, אבא לא אמר, אבא כן אמר, אבא לא אמר, אבא כן אמר, יש מסמך. איפה המסמך? במצרים. לך תביא את המסמך, יופי. נפתלי איילה שלוחה, הוא יודע לרוץ מהר, ילך למצרים, יחזור. כמה זמן זה לוקח, אני לא יודע. אני אגיד שהוא לרץ מהר, פריצה הכי מהירה, נוסעים 150 קמ"ש עד אילת, תיקח בחשבון כמה זמן זה לוקח, מינימום יום אחד הלוך חזור. מינימום. גם אם הוא רץ כמו איילה שלוחה. יום אחד הלוך חזור. כולם בתוך מערת המכפלה, אוהל יצחק, כולם ברחבה, מחכים. חוש עם בן דן, את ההספדים הוא לא יכל לשמוע, כי הוא חרש, הוא היה בחוץ. לדן כולו ילד אחד וגם הוא חרש, נמצא מחוץ לאירוע, פתאום נכנס, רואה את הסבא מונח על הרצפה, ממתין לקבורה, הבור פתוח וכולם עומדים. יש מכתב, אין מכתב, יש אישור, אין אישור, חתמת, חתמת, לא חתם, מחר, מחירה, איפה? דיונים. הוא שואל את האחים שלו, מה זה? הורים לו ככה, מראים לו בשפת החרשים, איך זה בדיוק, הכל בסדר. אומר חושים בן דן, איילה שלוחה, ילך, יביא מסמכים, אני אתן לכם מסמך אותנטי להרגע. עד שיבוא מסמך, יהיה אבי אבא מוטל בביזיון, אין בגץ, אין בצלם, אף אחד לא בשטח, מוציא קולפה, מוריד לו את הראש, הנה לכם מסמך אותנטי. מה הוויכוחים, הוא שואל? מסמכים, להביא לו מחירה, הנה יש לי הסכם קושן אמיתי אונליין, לא צריכים הרבה דיונים, על מה אתם מדברים עכשיו? הם לא מבינים שפה אחרת, זאת השפה למסמכים הכי אותנטיים. שואל רב חיים שמואלביץ בשיחות שלו, שאלה עצומה, רק חושים בן דן ראה את הסבא מוטל בביזיון? אף אחד מהאחים לא ראה את הסבא מוטל בביזיון?
היחיד הוא חרש, הוא ראה את סבא מוטל לביזיון? אומר רב חיים שמואלביץ תשובה נפלאה. והתשובה היא, כשבן אדם נכנס לוויכוח, הוא לא שם לב לביזיון. הוא מתווכח, יש מסמך, אין מסמך, יש מסמך, אין מסמך, מתווכחים ימינה, שמאלה, בינתיים הוא לא שם לב לביזיון שיעקב אבינו מוטל על הרצפה. כי הראש שלו נמצא כל הזמן בוויכוח. אומר הספר שירת דוד, על פי זה תבין טוב מאוד. משה, אהרון, זקנים, אלעזר, איתמר, כולם היו בוויכוח עם זמרי בן סלו. מותרת אסורה, אסורה מותרת, ציפורה התגיירה, ציפורה לא התגיירה, ציפורה לפני מתן תורה, אחרי מתן תורה, יתרו התגייר, יתרו לא התגייר, הוא כן פיתם, הוא לא פיתם. ויכוח שלם, בינתיים אף אחד לא שם לב שמשה מוטל בביזיון. אף אחד לא שם לב, כולם עסקו בתשובה לזמרי בן סלו. אם עוסקים בתשובה לזמרי בן סלו, אף אחד לא שם לב מה נעשה כאן. פנחס הגיע אחרי זה. פנחס כבר הגיע כשהיה מייסה. הוא כבר מגיע שזמרי בן סלו התייחד עם קוזמי בצור. רמעשה ונזכר הלכה, כי אם הוא היה נמצא בתוך הוויכוח, גם הוא לא יעשם להביא בזיון של משה רבינו. אז מה הוא עשה? הוא בא למשה רבינו וידע את ההלכה. ההלכה שקנאים פוגעים בו, וזה הלכה ואין מורים, כן, גם פנחס ידע. אז מה הוא בא למשה רבינו? הוא לא בא למשה רבינו מצד פויסק הלכה, מצד גדול הדור. כי אם הוא היה בא למשה רבינו והיה אומר לו, משה רבי, מה ההלכה? נזכרתי שההלכה היא קריין עדי, גרת יולה ופרוונקה. משה היה אומר לו, הלכה ואין מורים, כן. הוא בא לדוד שלו בתור דוד, לא בתור רב. ואמר לו, אחי, אבי, אבא, למידתנו ורידתך מן ההר, הבועל, הרמית, הפנאים פוגעים בו. למה הוא קורא לו, אחי, אבי, אבא, תקרא לו משה רבינו, שכחת איך קוראים לו? הוא אומר, אם אני קורא לו משה רבינו, אני לא יכול לשאול אותו עלה, כי זה הלכה ואין מורים כהן. אני בא לשאול אותו שאלה הגיונית. אתה לא עשית כלום. אהרון היה שם, לא עשה כלום. 70 זקנים לא עשה כלום. אלעזר לא עשה, איתמר לא עשה, בנים שלך לא עשו. אני יכול לעשות או לא? הוא אומר לו, מוישה, אם הקדוש ברוך הוא גילה לך את ההלכה, הוא רוצה שאתה תהיה שליח. לא מצד מוירים כן, זה מצד האסטוטויבו, שהוא בא לשאול את מוישה רבינו בתור אחי אבי אבא. אם הוא בא לשאול בתור אחי אבי אבא, זו התשובה שנותן לו מוישה רבינו. רבותיי, לאחר הרעיון הזה נוכל בעזרת השם להבין מה השכר ומדוע נשמתו של נשמתם של נדב ואביהו נכנסו בפנחס. הגמרא במסכת עירובין דף סמך ג' אומרת הגמרא, לא מתו בני אהרון עד שהורו הלכה בפני משה רבן. נדב ואביהו, אומרת התורה, הקריבו אש זרה, אבל הקדוש ברוך הוא לא טבע אותם על האש זרה. על מה הם נטבעו? אומרת הגמרא, לא מתו בני אהרון עד שהורו הלכה בפני משה רבן. היה תביעה עליהם, יש כאן מוישה רבינו, למה אתם לא שואלים אותו? להיכנס עם האש הזרה או לא להיכנס עם האש הזרה? בא כאן פנחס ומתקן את החטא של נדב ואביהו. למה? בא פנחס ושואל את מוישה רבינו, מוישה, אחי אבי אבא, מותר לי לעשות את זה או אסור לעשות את זה? אז מה הוא תיקן? בא פנחס והוכיח שגם במעשה של הלכה ואין מורים כן, גם במקרה שההלכה ואין מורים כן, הוא לא עשה את המעשה בלי לשאול קודם. הוא מוכיח שגם בדבר שלא מורים הלכה, הוא אמר, אני לא מוכן לקחת אחריות על עצמי בלי ליטול עצה קודם. וברגע שהוא לקח עצה קודם מה לעשות, הוא תיקן את מה שעשו נדב ואביהו, שעשו מעשה בלי לשאול. באותו רגע שהוא תיקן את מה שהם עשו, נכנסו בנשמת פנחס, נכנסו נדב ואביהו. הנשמות האלה החזיקו, כך כותב המהרש"א מבלזן, עד השעה שבו עלה אליהו הנביא בסערה השמיימה, ואלישע מבקש מאליהו, מבקש ממנו בקשה, והנה פי שניים ברוחך אליי, מלכים ב' בפרק ב', שואל המהרש"א מבלזן, מה זה והנה פי שניים ברוחך? הוא אומר, נא, זה ראשי תיבות נדב ואביהו. מבקש ממנו, אלישע הנביא, מאליהו הנביא, כשהוא עולה לשמיים, תשאיר לי בבקשה את הנשמות של נדב ואביהו אצלי. והנה פי שניים ברוחך אליי,
את הנשמות של נדב ואבי הוא תשאיר אצלי, כי אני רוצה להמשיך לשאת אותם עליי. בא המגיד מדובנה ושואל שאלה עצומה. הקדוש ברוך הוא משלם לפנחס שכר של חיים לנצח. חיים נצחיים הוא משלם לו. למה? כי הוא הציל את עם ישראל מכיליון, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. שואל המגיד מדובנה, משה ודאי הציל את עם ישראל מכיליון, בחטא העגל. אומר דוד המלך בתהילים קובב, לולי משה בחירו, עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית, לא היה זכר לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, הרף ממני ואשמידם, אני רוצה להשמיד אותם, ואעשה אותך לגוי גדול. ומשה רבינו מוסר את נפשו, והוא אומר לו, ריבונו של עולם, ואם אין מחיינינה מספרך אשר כתבת. שואל המגיד מדובנה, אז למה הקדוש ברוך הוא לא נתן למוישה רבינו חיים נצחיים? אם משה רבינו הציל את עם ישראל מהשמדה וחטא העגל, הוא הציל את עם ישראל בחטא המרגלים, למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לו של שכר נצחי של חיים נצחיים? אומר המגיד מדובנה תשובה נוראה. משה רבינו, בכל מה שהוא עשה, הוא עשה באמצעות תפילות. ויחל משה את פני השם אלוקיו. הוא עלה לשמיים 40 יום ו-40 לילה. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. והתנפל, משה רבינו מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. הכל באמצעות תפילה. לתת את החיים שלו בפועל, משה רבינו לא נתן. אומר המגיד מדובנה, פנחס היה מוכן למות למען הקדוש ברוך הוא. פנחס היה מוכן למות למען הקדוש ברוך הוא. כך כתוב בירושלמי, הוא אמר, איפה היהודה גור אריה יהודה, איפה יהודה, איפה נמצא דן, איפה נמצא זה, איפה נמצא בנימין. הוא שאל כל הזמן פנחס לפני שהוא הולך לעשות את המעשה הזה. הרי מי הולך להרוג או להיהרג? הוא ידע שיכול להיות שהוא ייהרג. כי הגמרא אומרת, אילו נהפך עליו זמרי והרגו, הוא פטור עליו. אף על פי כן, הלך פנחס ועשה את המעשה הזה, מתוך ידיעה שייתכן שהוא לא יחיה. אומר המגיד מדובנה, היות והוא מסר את נפשו בפועל, הוא זכה לחיים נצחיים בפועל. חוץ מזה, אומר המגיד מדובנה, עוד דבר. בוא ותראה מה ההבדל בין מוישה רבינו לבין פנחס. פנחס, על ידי המעשה שלו, ביטל את החטא הזה לגמרי. אין שום זכר לחטא השיטים. משה רבינו התפלל על חטא העגל, התחנן על חטא העגל, הוא לא ביטל אותו. אומר לו, הקדוש ברוך הוא סלחתי, אבל הוא ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. חטא המרגלים הוא התפלל, אבל הוא לא הצליח לבטל את הגזרה. מבני 20 עד גיל 60 ימותו. וגם לנצח, היום הזה נזכר, 9 באב, אתם בחיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. חטא העגל, היום צמנו, 17 בתמוז בגלל חטא העגל. משה רבינו לא הצליח לבטל לא את העגל ולא את המרגלים. פנחס במעשה הקנאות שלו הצליח לבטל לגמרי את החטא. שום זכר אין לחטא השיטים. לא ידוע באיזה יום זה היה, אין לזה זכר, שום דבר. קינה את קינתי בתוכם ולא חיליתי, אין שום זכר. 24,000 שמתו במגפה, מתו עוד לפני המעשה של, של פנחס. יוצא, אומר המגיד מדובנה, שבן אדם מוכן למסור את הנפש שלו, זה הרבה יותר מה שמשה רבינו מוסר את הנפש שלו בתפילה. תפילה זה דבר אחד, חיים זה דבר אחר. דברי המגיד מדובנה. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה ברשותכם לחזור בחזרה לתחילת השיעור. באים השבטים ומקללים את פנחס, מכנים אותו בכינויי גנאי. ראו בן פוטי זה שפתאום אבי אמו עגלים לעבודה זרה. ראיתם אותו, זה הסבא שלו עובד עבודה זרה. הוא פתאום נהיה לי קנאי. באים אליו ומכנים אותו בכינויי גנאי. למה? וכל השבטים ביחד. באים השבטים וצועקים, ראיתם? למה דווקא כל השבטים? מילא שמעון בא, אני מבין. אבל 11 שבטים, מה להם ולעניין הזה? מה אתם בכלל בעסק? כולם באו ביחד, מקלה, בן פוטי. מה אתם רוצים ממנו? עם ישראל רואה שהמגפה נעצרה, עד עכשיו מתו 24,000, בא בן אדם מציל אותך ממגפה, אתה עוד יש לך מילה להגיד לו? במקום תבוא, תן לו נשיקה על היד, אתה בא עוד מכנה אותו, הנה בן פוטי?
מה זה המעשה הזה? וחוץ מזה, ראיתם כמה ניסים נעשו לו? שישה ניסים, אומרת הגמרא, עוד שישה יונתן בן עוזיאל מביא. הוא עומד, מחזיק את האיש והאישה עם חרב, עם כידון, עם רומח ביד. 120 קילו ביחד ככה. אתה רואה נס, בן אדם מסוגל להכניס 120 קילו ככה ביד, ולא מטפטפת טיפה אחת של דם כדי שהוא לא יתאמה, ברגע שהוא מוציא אותם מן האוהל. הוא הרי תוקע בהם ככה את הכידון, הוא צריך להפוך אותם. הוא מרים 120 קילו ככה. מוציא אותם מתוך האוהל, מתרומם האוהל, הדלת מתרוממת כדי שיוכל להוציא אותם. עם ישראל רואה ניסים על גבי ניסים, הקדוש ברוך הוא מלווה אותו על כל צעד ושעל. אתה עוד יש לך תלונות עליו? אתה עוד מכנה אותו בשם בן פוטי? מה מונח כאן במעשה הזה? כדי להבין את יסודם של דברים, נקדים הקדמה, והקדמה הזאת תביא אותנו אל מסקנה פרטית. דיברנו בשבוע שעבר, לעולם יעסוק אדם בתורה או במצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. דיברנו על כך שבלעם ובלק הביאו קורבנות, בלק הביא 42 קורבנות, ובשכר זה זכה ויצא מנורות המואביה. אומרת הגמרא, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. כך אומרת הגמרא, יכול בן אדם לומר, אם אני רואה מעשה שצריך לקנא עליו, אני רואה בועל הרמית קנאים פוגעים בו, אבל אין לי 100% לשמה. מה זאת אומרת אין לי 100% לשמה? אני הולך באמת בקנה קנאת השם, כואב לי הלב שהולך יהודי ומתחתן עם גויה, אבל יש לי חשבון עם אותו אחד שעכשיו התחתן עם גויה. הוא לא נתן לי להוסיף מרפסת לפני 25 שנה. רציתי להוציא מרפסת, הוא התנגד ומנע ממני תוצאת המרפסת. אז עכשיו אני אומר לעצמי, לא פלא. אם הוא כזה רשע בבן אדם לחברוי, לא פלא שהוא גם ידרדר בבן אדם למוקוי. אז עכשיו אני מקנה קינת השם, אני בא ודוחף לו חרב והורג אותו. אני מקיים שני מצוות בבת אחת. א', קנו עם פוינג עם בוי, ב', וביאר תוהרו מקרבכו. שני מצוות מכה אחת. נו, מותר לעשות את זה או לא? יש כאן 75% לשם שמיים, 25% נקמה. מותר לעשות את זה או לא? תגיד, מתוך שלא לשמה בא לשמה. באים חז"ל ואומרים לנו יסוד, והיסוד הוא אבן יסוד בכל ההבנה של העניין של קנאה. הקנאה, אומרים לנו רבותינו, אם בן אדם עושה מעשה של קנאה ו-99.9% הוא מקנה קנאת השם, ויש שם פרומיל אחד של דבר שנוגע לא לקנאת השם, או עבור עניינים אישיים שלו, או לתועלת לאנשים אחרים, כשבן אדם עושה מעשה והוא לא 100% לשמה, ברגע שבן אדם הרג בקנאה, הרי הוא שופך דם נקי. אדם שהרג את חברו במצווה של קנאה והיא לא 100% לשם שמיים, העונש הזה הוא כשופך דם נקי. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אילו נהפך עליו זמרי והרגו לפנחס, אינו נהרג עליו. ניקח את הדוגמה. אם הולך זמרי, ברגע שהוא רואה את פנחס מגיע עם הרומח, הוא לוקח אקדח ויורה בפנחס והורג אותו. אומרת הגמרא, הוא לא נהרג עליו. למה? יש לפנחס דין רודף. יש לו דין רודף. פנחס רודף אחרי הקדוש, פנחס רודף אחרי זמרי להרוג אותו. אם זמרי נהפך והרגו, הוא נקרא מציל את עצמו מפני הנרדף, מפני הרודף. זאת ההלכה, כך אומרת הגמרא בסנהדרין. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. השאלה הזאת כתובה באפיק הים בצורה אחרת, אני רק מציג את זה שיהיה יותר צבעוני. יש הלכה שבן אדם שסוקלים אותו, זורקים אותו מבית בגובה שתי קומות, מעלים אותו לבית שתי קומות וזורקים אותו למטה. מי זורק אותו? איש בית הדין עומד שם למעלה וזורק אותו למטה. הולך הבן אדם שהולך להיות מוצא להורג, הוא חילל שבת, הוא התחייב סקילה בבית דין, יש עדים והתראה, ומוצאים אותו להורג בסקילה. הוא עולה לבית של שתי קומות למעלה, נמצא שם הבן אדם שהולך להרוג אותו, הוא פתאום מסתובב
נותן לו אגרוף והורג אותו. אותו בן אדם שעומד להיות נשקל, מסתובב, נותן מכה לשליח בדין והורג אותו. שואל אותו, מה עשית? הוא אומר, מה זה מה עשיתי? אילו הסתובב זמרי בבצלו והרגו לפנחס, אינו נהרג עליו. למה? הבא להורגך, השכם להורגו. מה הוא חושב? הוא יהרוג אותי? הוא יהרוג אותי, אני יהרוג אותו. שואל האפיק הים, מה ההבדל? מה ההבדל? שואל האפיק הים, הוא שליח בדין, והמקנה קינת השם הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה קנאי, תהרוג אותו. אז למה הוא תר דמו של פנחס, ואילו הסתובב זמרי בן סלו והרגו אינו נהרג עליו? כך שואל האפיק הים וחלק בית סימן מהם. זאת שאלתו של האפיק הים. אומר האפיק הים, פנחס עושה מעשה של קנאות, בסדר גמור, אבל אף אחד לא יודע אם הלב שלו 100% נקי או לא. אם יש בו אחוז אחד שהמעשה שלו לא נקי, יש לו דין של רוידף. אילו היה 100% נקי, הוא מקיים מצווה של קינת השם, זה בסדר גמור. זה לא היה אילו סובב זמרי בן סלו והרגו לפנחס. אבל באותו רגע שאתה לא יודע אם המעשה שלו הוא 100% טהור או לא, ייתכן שיש פרומיל שיש כאן נגיעה אישית. אם יש כאן פרומיל של נגיעה אישית, הוא יש לו דין של רוצח, ולכן אילו סובב זמרי והרגו לפנחס היה אינו נהרג עליו. לאחר התשובה הזאת, וכותב האפיק הים משפט אחד, ורק הקדוש ברוך הוא יודע אם לעקל או לעקלקלות. ורק הקדוש ברוך הוא יודע אם אתה קנאי אמיתי או שמא מסתתר לך מאחורי הלב מעשה נוסף שאתה פשוט נוגע, יש לך עניין להרוג את הבן אדם. מה? זה כתוב שמי שמקנה קינת השם מותר לו לעשות את זה. לא, הוא לא מקבל עונש על זה. אם הוא לא עשה, הוא לא מקבל עונש. מותר לו לעשות את זה, הוא לא חייב לעשות את זה. טוב, רבותיי, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין מה מונח כאן. השבטים, נגמר המעשה הזה של הקנאה, פנחס הרג, הכל בסדר, המגפה נעצרה, הם ראו את הניסים, אין להם שום טענה על פנחס. יש להם רק טענה אחת על פנחס. פנחס, היה שם משה רבינו. הוא לא עשה כלום. למה? כי משה רבינו, אם הוא היה הורג את זמרי, זה לא היה 100% לשם השם. למה? כי בא אליו זמרי בן סלו ושאל אותו, תגיד לי, זו מותרת או אסורה? אם הוא היה מחסל את זמרי, זה לא 100% קנאות. יש כאן פרומיל שהוא בא לחסל אותו כי הוא פגע בו. אם אהרון יהרוג אותו, יגידו, אהרון יצא להגנת אח שלו. אם הבנים של מוישה יהרגו אותו, יגידו, יצאו להגנת האבא. אם הבנים של אהרון יעשו את זה, יגידו, יצאו להגנת הדוד. אם 70 קטינים יעשו את זה, יגידו, הם תחת הבעל הבית. לכל אחד יש נגיעה, כל אחד פחד שהוא לא נקי. פנחס בא למוישה, אומר לו, אחי, אבי, אבא, אף אחד לא עשה כלום. מותר לי לעשות או אסור, אולי אני נוגע בעדות. אומר לו, משה, אם הקדוש ברוך הוא גילה לך את ההלכה, לך תעשה. באים השבטים ושואלים את השאלה הזאת את פנחס מיני ובי. משה לא עושה כלום כי הוא פחד מנגיעה, אהרון לא עושה כלום כי הוא פחד מנגיעה, הבנים לא עושים כלום, איך אתה כזה בא פתאום עושה את המעשה הזה? גם אתה עשית את זה מנגיעה. למה? כי בשעה שמשה רבינו בא ושאל שאלה, מה הוא שאל? הוא בא זמרי ושואל את מוישה, בת יתרו מי יתיר לך? ואתה הרי נכד של יתרו, הסבא שלך הרי פיתם עגלים לעבודה זרה, אז אם אתה הרקת אותו, גם אתה נוגע בעידוס. אם אתה נוגע בעידוס, זה לא נקי לדבר השם. אם זה לא נקי לדבר השם, זה רציחה. הם באו וטבעו אותו, אתה רוצח. במעשה הזה שהרקת את זמרי בן סלו, עשית מעשה רציחה. אם ככה באים רבותינו, וכך כותב אור החיים הקדוש, אמר הקדוש ברוך הוא, בקנו את קינתי בתוכם, קיים בזה שלושה תנאים, קיים בזה פנחס שלושה דברים, א', שקינה בעצמו ובכבודו, וסיכן עצמו כאמור בדבריהם, פנחס עשה כאן מעשה שהוא הלך לסכן את החיים שלו, שהרי אילו נהפך עליו, זמרי בן סלו היה הורג אותו,
שהייתה קנאה בשל כבודי לבד, בלי שום אמצעות דבר זולתו. מעיד עליו הקדוש ברוך הוא שהיה 100% לשם שמיים, שום דבר נוסף חוץ משם שמיים לא היה כאן. וחוץ מזה הוא אומר, בקנו את קנאתי בתוכם, שהייתה הפעולה שעשה לא הייתה נעלמת מעיני בני אדם, אלא קידש השם בתוך קהל ועידה, כאומרם זל שהיו כל שבט שמעון סביב לאוהל, כאשר דקר את שניהם, והרג נשיאיהם לפניהם, והוא שאמרו בתוכם, הוא עשה את זה בתוך בני ישראל, בלי פחד ומורה. עד כאן ההקדמה שרצינו לומר על הפרשה, ועכשיו נבין מדוע המעשה מופיע בפרשת בלק והשכר מופיע בפרשת פנחס. אף מעשה אתה לא יכול לדעת אם הוא 100% לדבר השם או לא. אומר הקדוש ברוך הוא, ליתן רווח בין פרשה ורשה להתבונן. את המעשה כתוב בפרשת בלק, השכר מופיע פרשת פנחס. לפני שמשלמים לבן אדם כזה שכר, צריך שהקדוש ברוך הוא יבוא ויעיד עליו, יעיד עליו יודע תעלומות, כמו שכותב האפיק הים, אם על העקל או להקלקלות. יעיד עליו יודע תעלומות שהמעשה הזה היה נטו למען הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר. רבותיי, כל זה היה הקדמה לקראת הנקודה שאנחנו רוצים לומר עכשיו. הסמק, ספר מצוות הקצר לרבי יצחק מקורביל, בסימן ריש פי ג', הוא מביא בשם הריבו הלכה למעשה. הלכה למעשה שהחופץ חיים בשמירת הלשון לוקח את זה ועושה מזה מטעמים ממש. כותב הסמק, אני אקרא את הדרשון שלו בפנים בתשובה, עוד סימן ריש פי ג', אפילו אלו שמצווה להורגן, כמו הרודף אחר הזכור ואחר נערה מורסה ואחר חברו להורגו, זה שהורגן צריך להיזהר אחר כך מאבק שלהם. אם חס וחלילה ייקשל האורגן בעבירה כיוצא בהם, יחשב לו אותו הנהרג לדם נקי. אלה דבריו של הסמק בקטע הראשון שלו. אני אסביר מה הוא אומר. אומר הסמק, ניקח את זה לתשובה, ניקח דוגמה משלנו. דיברנו עד עכשיו על המעשה של זמרי בן סלום. אומר הסמק, הלכה מעניינת מאוד. הולך בן אדם ורואה איש שבועל ארמית והורג אותו. הוא מקנה קינת השם והקדוש ברוך הוא מעיד עליו שזה היה 100% נקי לדבר השם. כעבור 20 שנה, אותו בן אדם שהרג, בן אדם שהתחתן עם גויה, רחמנא ליצלן, הוא התחתן עם גויה. רחמנא ליצלן, 20 שנה מאוחר יותר, הוא לא עשה כמו שעשה זמרי בן סלו, קבל עם ועולם, אבל הוא הלך, נסע לשוודיה והתחתן עם גויה. אומרים חז"ל, כותב הסמק, שברגע שהוא התחתן עם גויה, הוא עכשיו תובעים אותו רטרואקטיבית על רצח. למה הרגת בן אדם שהתחתן עם גויה כשאתה בעצמך מתחתן עם גויה? הסמק הוא חידוש עצום. עד עכשיו, אם בן אדם שנשוא עם גויה, הוא לא יכול לעשות את המעשה הזה, כי הוא נוגע בעדות, הוא נוגע בקנאה. אומר הסמק, גם אחרי 50 שנה, אם בן אדם הרג מישהו במעשה קנאה, ולאחר מכן התברר שהוא נגוע באותה מחלה, הוא נהרג עליו. למה הוא נהרג אליו? כי הוא שפך דם נקי. דבר נורא שכותב הסמק להלכה, והסמק מביא לזה ראיה שאין עליה תשובה, רבותיי. אין עליה תשובה. במלאכים ב' בפרק י', אלישע הנביא במצוות הקדוש ברוך הוא שולח את יונה בן אמיתי למשוך את יהוא בן נמשי למלך. הוא מגיע יונה בן אמיתי, הנביא, הוא היה מבני הנביאים, אלישע שולח אותו, הוא מגיע ליהוא בן נמשי, הוא קורא לו, הוא מושך אותו בשמן המשחה, משחתיך למלך אל עם השם אל ישראל, והקיטה את אחיו אדוניך. הוא מטיב על השליחות, והשליחות היא להרוג את כל בית אחיו, את כל נביאי הבעל והשרה. יהוא מקבל לעצמו את המלוכה, והוא מזמין את כל העם לבוא ולהשתתף בטקס ההריגה
של בית של נביאי הבעל, אבל הוא לא מגלה להם שהוא הולך להראות נביאי הבעל. הוא מזמין את כל נביאי הבעל למסיבה, והמסיבה הזאת תהיה בעצם מסיבה להוצאתם להורג. זה המסיבה. מה הוא עושה? הוא מזמין אותם בהזמנה. יש כתב הזמנה לכל נביאי הבעל ואשרה, וכך כתוב למעלה: אחיו עבד את הבעל מעט, יהו יעבדנו הרבה. רבותיי, אני נהייתי מלך, נגמר הסיפור הזה, לא ירדפו אתכם יותר. אני הולך להעביר את כל המשאבים לנביאי הבעל ואשרה. רבותיי, אתם מוזמנים למסיבה שכל נביאי הבעל ואשרה. נעשה שם מסיבה, נחזק את בדקי עבודת הבעל ואשרה, יופי. באים בתוך אולם אחד 400 נביאי בעל ואשרה, יהוא שולח מישהו לבדוק עם כל מי שנמצא באולם, אין פה אחד שהוא לא נביא בעל ואשרה. הוא בודק לו את כל העולם, אומר לו, אין אף אחד, כל מי שנמצא בעולם נביאי בעל ואשרה, כולם שייכים לאחיו. הוא שם שומרים מסביב לבניין שאף אחד לא יברח, ופשוט בבת אחת מחסל את כל 400 נביאי הבעל ואשרה. בבת אחת, אין יותר נביאי בעל ואשרה. יופי. וישמד יהוא את הבעל מישראל, והקדוש ברוך הוא משבח אותו. ויאמר השם אל יהוא, יען אשר עתיבות לעשות הישר בעיניי, ככל אשר בלבבי עשית לבית אחיו. לכן מבטיח להקדוש ברוך הוא, 4 מלכים יצאו ממך, בני רביעים ישבו לך על כיסא ישראל. אומר רש"י, תחת זה שלקחת את בית אחיו, שלבית אחיו מלכו 4 דורות, זה היה עומרי, אחיו, אחזיהו ויהורם, לכן אתה תזכה ל4 מלכים מצאצאיך. רבותיי, יהוא, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, דף קוף בית עמוד א', יהוא צדיק הרע בהווה. הגמרא מעידה שיהוא היה צדיק גדול. בסוף ימיו, יהוא בגלל טעות, הטעו אותו, או שהגמרא דנה בגלל שפיו הכשילו, יהוא הולך לעבוד עבודה זרה. מה קרה? הוא הולך לעבוד לשני העגלים שהקים ירובעם בנבט. איך זה קרה? הגמרא בסנהדרין שם מספרת שאספו את כל גדולי ישראל לאסיפה והחתימו אותם על איזשהו קרוז בעד ירובעם בן נבט, וגם אחיה השילוני חתם על הקרוז הזה, ובאמצעות הקרוז הזה הלך אחר כך ירובעם בן נבט והקים את עגלי העגלים שלו, ובאמצעות היה לו חתימה, גושפנקה מגדולי ישראל, בראשם אחיה השילוני. באו אל יהוא, אמרו לו, הנה אתה רואה, אפילו אחיה השילוני חתם בעד זה. קדימה, מה יש לו לעשות? חתם חתם, הוא הולך. ועשית ככל אשר יורוך, הוא הולך משתחווה לעגלים. צד שני אומרת הגמרא, פיו הכשילו. שנאמר ברית קרוטה לשפתיים, אומרת הגמרא, היות הוא הוציא מהפה שלו. אחיו עבד את הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה, הוא הוציא מהפה שלו שהוא יעבוד עבודה זרה, אז הוא עבד עבודה זרה. עבד עבודה זרה בשגגה. הרג 400 נביאי בעל ונביאי אשרה במצוות הקדוש ברוך הוא. הכל בסדר. אחרי שהוא הורג את נביאי הבעל ואשרה, עשרות שנים אחר כך הוא עובד לעגלים של ירובעם בן נבט. אומר הנביא בספר הושע, ופגדתי את דמי ישראל על בית יהוא והשבתתי מלכות בית ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתוועד, ככה רש"י מביא, אני אקרא לכם את רש"י. ופקדתי את דמי בית אחיו שהרג יהוא בישראל, על שעבדו את הבעל, והלכו יהוא בניו ועבדו עבודה זרה, הכוונה לעגלי ירובעם, לכן אני חושב עליהם את דמי בית אחיו כדם נקי. מחשיב לו הקדוש ברוך הוא 400 איש שהוא רצח בחינם. למה הרגת את נביאי הבעל? מה זאת אומרת למה הרגתי נביאי הבעל? הקדוש ברוך הוא אמר לי להרוג אותם. עשיתי כינוס של כל נביאי הבעל והרגתי את כולם בבת אחת. מה אתה שואל אותי למה הרגתי אותם? אבל ברגע שהוא הלך ועבד לנביאי העגלים של ירובעם בן נבט, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עובד לירובעם בן נבט? אז למה הרגת את נביאי הבעל ואשרה? מה זאת אומרת? הרגתי אותם במצוותך, ריבונו של עולם. כן, אבל אם אתה אחרי זה עבדת עבודה זרה, איגלי למפרע שהיה אסור לך להרוג אותם. תובע הקדוש ברוך הוא את יהוא על הריגת 400 איש. מביא את זה אסמק ואומר לך, מכאן ראיה, שבן אדם שמקנה קינת השם, והתברר אחר כך
שהקינה שלו לא הייתה תאורה, לא עכשיו, אחרי 50 שנה, תובעים אותך רטרואקטיבית על רצח. אומר החופץ חיים, אותו דבר בלושנורה, אותו דבר באלבון הספונים. החופץ חיים בשמיר הסלוש מביא את הדברים הללו של הסמק ומוציא מזה הלכה. הולך בן אדם ומדבר לשון הרע לתועלת שמותר על פי הלכה. הולך בן אדם ומלבין פניו של השני על פי הלכה, מה שמותר. ואחר כך התברר שהוא נגוע באותה עבירה שהוא דיבר עליה לשון הרע. תובעים אותו רטרואקטיבית על הלשון הרע שאמרת לתועלת ועל הלבנת פנים שעשית לתועלת. הראיה שהקדוש ברוך הוא תובע מיהו רטרואקטיבית את המעשה של הרצח. כך מביא החופץ חיים, והחופץ חיים מביא לזה ראיה מגמרא. אחרי הראיה מהגמרא, בעזרת השם, נוכל להבין מה נדרש מאיתנו. הגמרא מופיעה במסכת יבמות, גב קה עמוד ב', מספרת הגמרא סיפור, לא נקרא אותה בפנים, נאמר אותה בעל פה. אומרת הגמרא, תלמידים באו לשיעור של רבי. רבי מסר שיעור, בעבר לא היו יושבים על כיסאות, אלא התלמידים היו יושבים על גבי מחצלאות על הרצפה. זה היה סדר הלימוד אז, והסדר שבו היו לומדים, התלמידים החשובים היו יושבים במזרח, קדימה, והתלמידים, ככל שהיה יותר במזרח ויותר בקדמת האולם, סימן שהוא יותר חשוב. כך כתוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. בקיצור, יושבים בשיעור של רבנו הקדוש, כל התלמידים יושבים על הרצפה, מחכים לתחילת השיעור של רבי. כל התלמידים הגיעו בזמן, תלמיד אחד איחר. מי הוא התלמיד שאיחר? התלמיד שאיחר קוראים לו התנא, רבי שמואל ורבי יוסי. למה הוא איחר? אומרת הגמרא, אגב יוקרא, הוא היה שמן. השמנים לא יודעים לרוץ ולא יודעים ללכת מהר, אז הוא הלך לאט. והיות והוא היה שמן והוא הלך לאט, עוד מעט תגיעו לזה במציע שהגמרא מספרת כמה הוא היה שמן. הגמרא שם מתארת בדיוק את גודל הבטן שלו, בן פורת יוסף, והוא היה קשה לו ללכת, והיות והיה קשה לו ללכת, אז הוא הלך באיטיות. הוא הגיע לשיעור מאוחר, הוא נכנס, אין לו ברירה, כולם יושבים על הרצפה, אין מעבר למקום שלו. הוא יושב בקדמת השיעור. רבי שמואל ורבי יוסי אין לו ברירה, אלא לפסע על ראשי התלמידים. כדי להגיע למקום שלו הוא צריך לעלות על הראשים של התלמידים. יש הלכה שאסור לפסע על ראשי עם קדוש. אסור לעבור על ראשים של אנשים, לא בגלל האמונות התפלות האלה שמי שעוברים לו על הראש לא מתחתן 7 שנים. זה לא בגלל הסיפור הזה, יש כאלה שלא יושבים בפינה כי לא מתחתנים 7 שנים ולא עוברים על הראש 7 שנים. בקיצור, אני מכיר אנשים שעברו להם על הראש 10 פעמים והתחתנו כבר 3 פעמים. זה לא עוזר כלום. טוב, בכל אופן, זה מה שכתוב. אסור לפסע על ראשי עם קדוש, הוא הלך על ראשי עם קדוש והגיע למקום שלו. אחד התלמידים המובהקים של רבי, קראו לו אובדן. אובדן קם מהמקום ואמר לו, מי הוא זה שמעיז לפסע על ראשי עם קדוש? אומר לו, אני רבי שמואל ורבי יוסי, שבאתי ללמוד תורה מרבי. נעמד מולו, תשמעו את שטולסקייט, איזה אמירה, אומר, מה אתה צועק? אומר, אני, קוראים לי רבי שמואל ברבי יוסי, באתי ללמוד תורה מרבי. אומר לו, וכי הגון אתה ללמוד תורה מרבי? אומר, תראה, מתאים בכלל שאדם כמוך ילמד תורה מרבי? שואל אותו רבי שמואל ברבי יוסי, וכי הגון משה רבינו ללמוד תורה מפי הקדוש ברוך הוא? מה אתה שואל אותי? מה, איפה אני ואיפה רבי? איפה מוישה ואיפה הקדוש ברוך הוא? יופי, אז עכשיו הוא אין שיש תשובה כבר, וכי הגון אתה ללמוד תורה ממוישה מפי רבי, אומר לו, וכי מוישה רבינו היה הגון ללמוד תורה מפי הקדוש ברוך הוא? שואל אותו, אובדן, וכי אתו מוישה? למה אתה מוישה רבינו? אומר לו רבי שמואל ורבי יויסי, וכי רבוך אלוהיקים? אומר, למה הרב שלך הוא הקדוש ברוך הוא? בזה מסתיימת השיחה. מתיישב רבי שמואל ורבי יויסי במקום. כך כתוב בגמרא, יבמות קופי עמוד ב'.
מספרת הגמרא, באמצע השיעור מגיעה ילדה, דופקת, נוקשת בדלת, יש לה שאלה, היא צריכה לקבל חליצה. היא צריכה לקבל חליצה, אבל יש שאלה אם היא יכולה לקבל חליצה, כי היא קטנה. שולח רבי את אובדן החוצה, ואומר לו, לך תראה אם היא הביאה שתי שערות, אם היא יכולה לקבל חליצה. עובר אובדן את כל התלמידים, מגיע לסוף השיעור, קם רבי שמואל ורבי יוסי מהמקום, אומר, רבי אומר, אבא שלי כבר פסק הלכה בנידון. אבא שלי, התנא רבי יוסי כבר הורה הלכה. מה הלכה? כתוב בתורה בפרשת ייבום איש, לא כתוב אישה. אם כתוב איש, איש צריך להיות גדול. האישה יכולה להיות גם קטנה. אפשר לחלוץ גם לקטנה. אומר עכשיו רבי, אומר לרבי לאובדן, אובדן, בוא בחזרה, יש כבר הלכה. היא יכולה לחלוץ. אובדן חוזר בחזרה. עכשיו הוא צריך לחזור למזרח, למקום שלו. איך הוא חוזר בחזרה? הוא צריך לעבור על ראשי עם קדוש. הולך על ראשי עם קדוש, מתחיל לצעוד, נעמד רבי שמואל ורבי יוסי, הוא אומר לו, אדוני, אסור לפסע על ראשי עם קדוש. אומר לו רבי, עמוד במקומך ואל תזוז. אומרת הגמרא, באותה שעה נצטרע אובדן, ומתו שתי בניו בתביעה. עד כאן דברי גמרא במסכת יבמות. שואל החופץ חיים שאלה עצומה, מה קרה? העונש שהוא קיבל, שהוא ביזה את פניו של רבי שמואל ורבי יויסי, הולך תנא כמו רבי שמואל ורבי יויסי, הולך על ראשי עם קדוש, הוא עומד בפני כל התלמידים, ואומר לו, היי, מה זה? מה אתה מפצה על ראשי עם קדוש? הוא אומר לו, באתי ללמוד תורה, מתפרד ויכוח, והוא חוזר מגיע למקום שלו. אומר החופץ חיים, עד עכשיו אובדן הוכיח שהוא מקנה קינת השם. הוא קנאי, אכפת לו שפוסעים על ראשי עם קדוש, איך עוברים על ההלכה שאסור לפסוע על ראשי עם קדוש. הכל בסדר, אומר חופץ חיים, עד מתי? עד הרגע שהוא מתחיל לפסוע על ראשי עם קדוש. התברר למפרע שאתה לא קנאי, כי אם היית קנאי לא היית עובר על זה. אומר החופץ חיים, זה מה שאומר לך הסמק, ברגע שבן אדם עובר את העבירה. אחרי שאתה מוכיח את השני על אותה עבירה, אתה נטבע עליה רטרואקטיבית. כל זמן שהוא רק הוכיח את רבי שמואל ורבי יוסי, הוא לא נענש. הוא הלבין את פניו, הוא אמר לו בפני כולם, עד עכשיו זה הוכיח היה מעשה של קינת השם. אבל ברגע שהמעשה של קינת השם היה בדיוק להפך, הוא הוכיח עכשיו שהוא לא מקנה קינת השם, כי הוא עובר על אותה עבירה. טבע הקדוש ברוך הוא ליקורי דרבי שמואל דרבי יויסי. הקדוש ברוך הוא טבע את כבודו של רבי שמואל ורבי יויסי. ומה עשה? העניש אותו בצרת על זה שהוא פגע בו, והרג את שני בניו בתביעה. ללמדנו עד כמה העניין הזה, שבן אדם מוכיח ובן אדם מקנה קינת השם, צריך להיות שהמעשה של קינה תהיה קינה אמיתית לשם השם. שחס וחלילה לא תהיה כאן שום תערובת של דבר אחר. כלפי מה הדברים אמורים, וכאן צריך להיזהר מאוד בלשון, אבל צריך להגיד את זה. בן אדם מוכיח את ילדיו, מוכיח את אשתו, מוכיח את הסובבים אותו, יש לו מלא הוכחות, והוא בטוח שהוא מקנה קינת השם. הוא 100% מקנה קינת השם. אם הבן שלו משקר, בן פורת יוסף מה שהוא עושה לו. מה זה? בפני כל האחים והאחיות. אתה אמרת לי ככה, אתה ככה, זה בסדר גמור. שקר צריך לעמוד במלוא התוקף. אבל אם חס וחלילה מתברר אחרי זה שהבן תופס את האבא שלו בשקר, הוא נתבע רטרואקטיבית על הביזיונות שהוא עשה לבן שלו, שהבן שלו שיקר. כשהוא פותח את הפה שלו על אשתו בגלל מעשה מסוים, זה בסדר. אם צריך לעשות על פי הלכה, זה בסדר. אבל אם יתברר אחר כך כשהוא עשה את זה, הוא יתבע רטרואקטיבית על מה שהוא ביזה אותה. אם היא הכרה ולא הגיע בזמן, היא אמרה לך שתבוא ב-2:30 והגיע ב-14:50, הטענת את האוזי, ממש חצי אוטומט, איך שהיא נכנסת, ממש בריסוס. הכל בסדר. אבל פעם הבאה כשאתה תאחר,
והיא תפתח את הפה, אל תגיד לה למה, מה קרה, מה קרה לך, מה יש, מו, מה, בסך הכל, רבע שעה, 20 דקות. תיזהר שמה שאתה לא עושה תתבע אחת הרטרואקטיבית. זהו הדבר שאנחנו צריכים ללמוד מזה. זה הלימוד שאנחנו צריכים ללמוד מזה. אם אתה מוכיח, תהיה בטוח שאתה הולך בקו הזה. כי מתברר אחר כך שמה שהלכת בקו הזה, יתברר אחר כך למפרע שאתה לא נמצא שם, אומר לנו, אסמך אתה תתבע רטרואקטיבית. ולכן כל הקנאים כל כך נבהלו ממעשה הקנאות, פחדו לעשות את זה. כי אם אתה עושה מעשה קנאות והתברר שהוא לא 100% לשם השם, יש שם פרומיל בדבר שהוא נוגע בעדות, יש עוד פרומיל של נגיעה. אם יש שם פרומיל הכי קטן של נגיעה, יש חשש שמה תתבע על מעשה הקנאות. לא אמרתי קינת השם, גם אמרתי את זה על לשון הרע. חופץ חיים לוקח את זה גם על לשון הרע. הסמק אומר לא רק בקינת השם. ברגע שבן אדם עושה עבירה, והעבירה הזאת של הוכחה של הזולת, או לשון הרע לתועלת, או הלבנת פנים לתועלת, אם אתה אחרי זה עברת את זה, אומר חופץ חיים, אתה תתעבד רטרואקטיבית. זה חופץ חיים ושמירת הלשון. הוא מוכיח את זה מהסמק ומה שנעשה עם יהוא. אנחנו היום עברנו את 17 בתמוז, צמנו, המשיח עדיין לא הגיע, אבל חזל אומרים, פנחס הוא אליהו. פנחס זה שכינה קינת השם, הוא זכה לבסוף להיות אליהו הנביא, וזכה לחיות חיי נצח. כולנו מצפים שיקוים בנו הפסוק, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, ויקוים בנו, רחמנה איתקר לן כנאותי דפנחס קנה, שנזכה בעזרת השם בקרוב, שיבנה לנו את בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.